אוקיי. שיעור המחוגה, איך לצאת מהאילומינצי, מה-666, מאוד מאוד מהר. בואו נתחיל לקחת מחוגה כמובן, זה עולה ממש 10 שקלים במקסטוק. 9. אוקיי. 9.5 או 9.90, מה שהם עולה לאצלם במקסטוק. עושים קודם כל עיגול. בואו נתחיל מזה. עיגול, עיגול בסיסי, אוקיי? ממנו אנחנו לא רוצים לצאת כדי להבין את כל העניין. אנחנו עושים קו מקביל לנקודה שבה אנחנו התחלנו, עושים עיגול נוסף. סבבה? עד לפה די פשוט, עיגול אחד, עיגול שני, שאנחנו באים, פוגשים גם פה. אנחנו פוגשים את העיגול השני, לא יוצאים מהעיגול המרכזי. שימו לב, לא יוצאים ממנו. עשינו נקודה איתו, נקודה איתו. אנחנו עדיין נשארים איתו, נשענים עליו. עכשיו, בנקודה של המפגש בין שניהם, אנחנו מניחים את המחוגה, וכמעט אפילו בעצימת עיניים, אנחנו פשוט עושים סיבוב. זה מה שנקרא סרטוט. מי שמכיר, זה שיעור בסיסי מאוד בסרטוט, אבל זה מספיק בשביל להבין את כל הפרינציפ של כל הרעיון של הממדים באופן כללי, ו... של המגן דוד והאילומינצי באופן, באופן כללי בכלל. בואו תבינו מה קורה כאן. אנחנו מדברים על עדיין על אותם שתי מפגשים, למרות שזה נראה לכם קצת בלגן. זה פה תכף מסתדר לכם, אתם עוד רגע תראו מה שאתם מכירים. אתם מכירים את סמל פרח עץ החיים. מי שיודע מה זה, יודע מה זה סמל פרח עץ החיים, נכון? אתם מכירים את הסמל הזה, אתם יודעים אותו. אתם יודעים עליו, מי שיודע יודע, מי שלא יודע, אני תכף ידע משהו מאוד מאוד יפה. כמו שאתם רואים, נוצר פה סמל פרח עץ החיים. יש פה בעצם שלוש, מטריצה של שלוש מיניות, אוקיי? 8-1, קוונטי, מאוד מאוד קוונטי. מי שמכיר את הזווית הקוונטית, זה מאוד חשוב. זה נראה כמו כדור בייסבול, לא סתם, זה אייסיס בעל, אנחנו תכף נגיע גם לזה. שימו לב, רגע, מה זה? האם יש דבר כזה? ומי שיודע בסרטוט יודע שאין דבר כזה קו ישר בעולם. עכשיו, קו ישר יכול להתקיים רק במפגש בין שתי נקודות, כאשר אם אתם רוצים להבין רגע איזה ציור מצויר כאן באמת, שאותו בעצם שדדו וחיבו את אותו ציור שהרגע ראיתם, שהוא בעצם הבסיס של התא, את זה אתם מכירים, נכון? איזה קטע! נכון בעצם, לא ידעתם שפרח החיים זה מגן דוד? נכון, לא ידעתם שיש מאחורי הקלעים איזשהו סימן שבעצם הוא זה שמחזיק את זה? כי קווים ישרים יכולים להתקיים עלינו והמים חייבים לזרום בהם. אם הם היו קווים ישרים, הם היו עושים לנו את הכאבים האלה שיש לנו, וזה מה שקורה כרגע. אותו כוכב שבתאי ששולט בנו, הוא שולט בנו דרך המשושה מתוך מה שקורה מבפנים. יש לכם פה משושה, אוקיי? המשושה הזה זה גם אותו משושה שעליו בנוי הר הבית עם העיגול מעליו. אתם יכולים להיכנס לזה, אבל לא עכשיו. עכשיו אנחנו רוצים רגע להתייחס. יש לנו שם משהו כהן, ניקח אותו, ופשוט בקו מאוד מאוד בסיסי. עוד פעם, אני לא מאמין שזה קרה לי, סליחה. ממש לסנטר, מאמי. איזה קטע. איזה קטע. אני קצת הרסתי, אבל אני אהיה בסדר, סליחה. הוואי, אני תמיד שוכח עם הוואי. הוואי למטה. ברגע שאנחנו עושים את הזווית הזו, שימו לב מה קרה פה. סליחה, הקו הזה מיותר. שימו לב מה קרה כאן. נכון שאתם רואים עכשיו את הקובייה, שגם מוכרת לכם ממכה ומהתפילין ומכל המקומות האלה? אז כן, גם חיבו לכם את הנר, גם הורידו לכם את פרח החיים ואמרו לכם שזה סמל נוצרי וכל מיני שטויות. וגם לקחו מפה את הקובייה שהיא בכלל לא קיימת, אבל היא כן מרגישה כאילו היא קיימת, ועליה יצרו את השלוש דתות 666. ו-666 זה ש"ס, שישה סדרי משנה, 666 זה תרי"ג, 613 המשפחות, 666 זה בסדר עולמי חדש, ישיבות הסדר, השבטה של האות, הסדר עולמי החדש, בני ברק, בני הרקיבה, בני הקאבה, קאבה מכה. חברים, להתעורר.